זאת הייתה חוויה אחת גדולה, רציתי לבוא מלכתחילה, אבל באמת שלא ציפיתי למה שעברנו פה. הייתה חוויה מדהימה, מלמדת. האנשים שאתה תמיד רואה בטלוויזיה פתאום באים ומלמדים אותך ואתה מתחבר איתם ואתה מדבר איתם. באמת משהו שרק פה אפשר לקבל דבר כזה. אחרי התחברתי לפודקאסטים ולרדיו, זה מה שאני ממש ממש אוהב, וגם עכשיו לאט לאט מתחיל להתעסק בזה. כתיבה הייתי פחות אהבתי, כאילו אני אישית, ואז אחרי שהתגלה בפניי כל העניין הכתיבה, אז אני יותר התחברתי לזה וגם אני קצת יותר כותב. טלוויזיה גם משהו שהיה מדהים באמת, ועוד פעם זה פותח לכל מיני כיוונים וזה באמת מדהים. תראה, המטרה שלי זה להגיש איזה אולפן בטלוויזיה, זה באמת כל העניין ההגשה, זה החלום שלי, וזו המטרה שלי, וזה יקרה, בסוף זה יקרה. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014.